אוקיי, לכל האנשים בבית, ובמיוחד למשפחה שלא היה לו ככה אומץ לבוא עד ארגנטינה. אני רציתי לראות מה הם עושים פה. כן? רגע גלי, שיראו אותי דוחף פרלין לפה. הנה, כן? רק חצי, בואו איתי. חנות בשוקולדים ויש הרבה כאלה קורה ברינות שלי. כן? הנה, אני דוחף עוד חלק מהפרלין לפה. ככה. יש לי עוד שקית שלמה. שוקולד לבן, שוקולד שחור, שוקולד עם אגוזים, שוקולד לבן, שוקולד שחור, שוקולד עם אגוזים, עוד לבן, עוד אגוזים. כן, הנה עוד פרלין. כן, עוד שקית. זה? חשבתם שהגלילות זה כל מה שיש פה, אז אתם טועים. גילה לבנה, גילה שחורה, גילה עם אגוזים. גילה לבנה, גילה שחורה, גילה עם אגוזים. גילה כחולה למשל, גילה עם אגוזים. הנה עוד פרלין ישר לתוך הפה. לכולם בבית בינתיים חנוכה שמח. גם לנו שמח פה כמו שאתם רואים. זהו, ועוד מאוד נשיקות, ואנחנו שולחים אתכם פרלין.